כמו שראיתם, הרובוט קיבל פקודה מהשלט על הכפתור הזה לעצור בתחנה הראשונה, להשמיע את ההודעה שלו ולאחר מכן להשלים את כל הסיבוב סביב המסילה ולחזור לתחנת ההתחלה שלו. כמו שגם ראיתם, ברגע שהכנסתי רגל הרובוט נעצר, שזה בעצם החיישן מכשולים עצר את הרובוט, וברגע שהזזתי את הרגל שלי משם הרובוט המשיך בנסיעה שלו.